נו, דברי כבר. אוקיי, שימו לב לכלב, בבקשה, איפה הכלב? הנה. איפה החגורה שלו? אוקיי, תצלם אותי שנייה. תצלם. אוקיי, זהו, משהו. אוקיי, לינק. רגע, אל תזוזי, אני רוצה לעשות לו עיניים. כלב! לינק! מה זה? תן לו ביס! מה שנקרא בחירתה של סופי. אוקיי, תצלם את הצ'יוואווה. הצ'יוואווה הוא ב-Every Place. איך שלא קוראים לזה. עכשיו אנחנו במרדף! איפה הם? אוריאן, של מי הכלב? של יובל. הוא מתחרמן עליך. של מי הכלב הזה? יובל! זה הכלב הרצחני שלך? מה רצחני בו? הוא לא רצחני, הוא רק בוחר את סופי. בגלל שהוא רואה את זה. לינק, הוא קורא והוא קפץ עליו. ני, בוני, זו סופי לה? אבל את קוראת לו לינק כל הסרט, אז איך זה סופי פתאום? סופי. היא הטובה. אולי, קרפה דולי. אתה מתקרב עבורי. יש לזה דבל! אני אעזור לך. לא צריך. תראו את העיניים המפחידות שלה. לא. סופי לקחה לי את הרזוח. בחירתה של סופי! קבלו מחיאות כפיים. סופי לה. עם הכלב שלו. זאת אשת הקורקינט עם הקורקינט השווה שלה. רגע, תעשי לנו פוזה אחרונה לסרט. אוקיי. אני. רגע, את צריכה גם את הכלב שלי, אחי. סופי. סופי בחרה את בחירתה.